אלופות, שלט מאוד יפה באופנוע. ואסי מביא איתו גם את המשפחה למרוץ הזה, שמאוד מעורבת בעניינים כאן, ועוקבת אחרי מה שהוא עושה, מודדת לו זמנים וכן הלאה וכן הלאה, פשוט סיפור מעניין. דרך אגב, בהרסקרמבל יש גם תדלוקים, צריך להביא גם את זה בחשבון. כן, אחד התדלוקים פה קבע תוצאה של מרוץ אפילו, המקצועית היא 3. מתקרב, בוא נגיד מתקרב, אני מקווה שהפירות יהיו יותר לכיוון הפודיומים, אולי מקום ראשון בקטגוריה שלי. אני עובד קשה, אולי לקראת גיל 40 הגיע הזמן שיעשה פודיום מקום ראשון, פעם ראשונה. מגיל 14-15, רוכב שטח וכביש במקביל כל הזמן, כל השנים. מתאמן הרבה, רוכב הרבה, כל סוגי האופנועים, כל הזמן. זה מה שאני עושה. כן, זה מה שרמי צמח עושה, והנה אנחנו רואים אותו כאן, עושה עוד משהו אחד, וזה לא קשור לרכיבה, זה קשור לספורט מסוג אחר. צלילת צוקים. צלילת צוקים אל תוך הבוץ, אבל תראה כמה שהבחור הזה קשוח, לא נשבר, מרים את עצמו משם כמו גדול, חוזר על האופנוע ופשוט נאבק. זה הסיפור, חברים. קטגוריית E3, תראה את המלחמה הצמודה שם בין הדר עציוני, תומר שמש וגיל קנן, ההובלה שם מתחלפת כל הזמן. ההובלה התחלפה שם בתוך הנחל, פחות או יותר כל הקפה, כל אחד מהם החליט להתקע, לא לעלות טוב, כן לעלות, לקחת מימין, לקחת משמאל, והנחל זה מה שהכריע פחות או יותר את המרוץ. ראינו את עציוני, אחריו ראינו את תומר שמש שעוצר שנייה, מסתכל ורואה כיצד עציוני עובר את הקטע, וגיל קנן צמוד אליהם ומגיע שחר סולימני בשלב הזה, כבר מנתק איתם מגע. הנה אנחנו רואים את שמש שם קצת עוצר, נתקע. ואז גיל קנן מגיע ודוחף. גם לא הולך. כן, דוחף, וזה לא ממש עוזר, אבל בסך הכל, הנה, אתה יכול לראות מספר 333, גיל קנן על ההוסברג, שומר על טווח טוב מאחרים. הנה שחר סולימני, וכמו שאמרתי, הוא די ניתק איתם מגע. ניתק איתם מגע, הוא בתחילת המרוץ זינק טוב, הוביל. ראינו אותו שם זרוק בתוך הנחל, זה מה שגמר לו את המרוץ. מרוץ טוב מבחינת שחר, אבל לא מספיק טוב, הנה, רואים אותו דוחף. אוהד וייסבקר ושי לוי, כמו גם חיים אוחנה, כולם עוזרים שם לשחר סולימני. זה מותר. זה מותר לחלוטין, זה לגיטימי, זה בכל העולם רואים את זה, זה בסדר, אף אחד לא צריך להשאיר את הבן אדם בתוך הבור. רן וולנברג בהופעת אורח, עוד לא הגיע השנה להתחרות, החליט שהוא עושה גיחה מה. והליצן הזה הוא אריאל דדיה. נכון, הבנתי שהם מחלקים מוס במתנה, אמרתי לתחפושת הכי מוצלחת, בוא נגיד ככה, מבין הרוכבים, אז אמרתי אני ככה ישקיע הפעם, גם בשביל הכיף באנו במצב רוח טוב, צוות היוני דאגו לי לתחפושת ראויה כמו שאתם רואים, ויאללה, ובאנו במצב רוח ובאים ליהנות. אני מאוד נחוש, כל מרוץ אני בא במטרה לנצח, לא תמיד זה הולך, אבל אני אף פעם לא מוותר, אני ממשיך, עד שזה יקרה, וגם שזה יקרה אני אמשיך. טיפוס מאוד חיובי, הייתי אומר, אריאל דדיה. טיפוס חיובי, רוכב הרבה, רוכב טוב, קצת פחות הולך לו באנדורו, גם לאט לאט. כן, אבל כמו שהוא אמר, הוא מאוד נחוש והוא לא מוותר, מגיע לכל המרוצים ונותן את כל מה שיש לו, לאט לאט יבואו גם התוצאות הטובות. תשמע, אתה רואה שלא קל. לא קל, טוטו בצ'ו מחזיק שם את היד, משהו כבר קרה, ראינו את איצי קלנר לפני זה שיכול כבר לרכב בסניור ובוחר להתחרות עם האריות, עושה עבודה יפה. ושוב חוזרים אל מצלמת הקסדה של זיו קרמי. והילד הזה ממשיך לעשות עבודה יוצאת מן הכלל, חוזר אל הליגה בעונה הזאת אחרי פגרה מסוימת שהוא לקח מהליגות, ועושה עבודה נפלאה. תראה איך הוא רוכב. מסתבר שגם בארזים נפלה שלהבת, חגי ברדה. כן, עשית לו מנחוס בדיוק, איזה קרובי תזמין מגן יד שם, צד שמאל נשבר. לזה הם ידאגו בקבוצת מוטוספורט, אני די בטוח. אבל למרות העניין הזה ולמרות השניות שהוא מאבד, קרמי חוזר אל האופנוע וחוזר לעשות את זה טוב. ראינו את תומר גבעתי, ועכשיו אנחנו עם דרור כהן. עוד אחד מאבות המזון, הייתי אומר, של הליגה. כן, חבר לאימונים שלי, יוצא השנה להתחרות בסיקסס בפינלנד, מתאמן הרבה, שיהיה לו בהצלחה. דידי אברהמי ואון בלומנסון, כמו גם אסי זעמן, גם הם בתוך הסיפור הזה עדיין, הקרב בתוך הקטגוריה עדיין לא הסתיים. מה לומדים במהלך מרוץ כזה?
זה מרוץ שהוא המון בראש, כי מבחינת טכנית אף אחד מהרוכבים פה לא נתקל בקושי אמיתי, כולם עוברים הכל, זה להמשיך ולרכב וללחוץ, למרות שקשה ולמרות שרטו ולמרות שבוץ ומחליקים ונופלים. שוב הנדדה ממשיכה לעבוד שם בתוך המקצועית E3, ועכשיו השרביט עובר לידיים של גיל קינן. כן, והנה עכשיו אנחנו רואים עוד פעם את תומר שמש עקף אותו, כי גיל נתקע. סולימני שם מאחורה ערב לו, אבל לא הצליח לעקוף. כן, אותו ערוץ נחל קטן ובוצי גבה שם לא מעט קורבנות, הייתי אומר. רק מהעניין הזה של התחרות. אנחנו בתוך ההקפה השישית, וואו. כן, הפרענו קצת לדיירים המקומיים באותו יום, אה? הפרות לא הבינו מה נפל עליהם. אבל הם השאירו לנו מספיק מוקשים חזרה, זה בסדר. גם עם זה היה צריך להתמודד. אנחנו בתוך ההקפה השישית. הזמן הולך ומתקצר, ועוד נפילה אחת. תשמע, הכוח הולך ונגמר. זה מעייף, אתה עומד, הידיים מתעייפות, הריכוז יורד, כל אבן קטנה כזאת מעיפה את האופנועים האלה לרצפה. נצפלה, גמור גם כן, טרח. ועכשיו גם דלק נשפך שם מתוך מכל הדלק של זאב שלו. אבל הנה, הוא חוזר, עוד אחד מהבחורים הקשוחים, הייתי אומר, מלח הארץ בבית הליגה הזאת של האופנוענים. אנחנו מגיעים אל הפודיום, עממית E3, זאב שלו, שוב עם ניצחון במרוץ הזה, מתקן איזה עוול קטן מבחינתו במרוצים הקודמים. ליאור אברהמי עם הופעה נחמדה מאוד, וניב עמוס, גם הוא בצד ימין. עוד גביע קטן לניב. ראית גם את המצב בליגה, ואנחנו עוברים עכשיו לקטגוריה עממית E2. נמשיך עם הקטגוריות העממיות ולדבר עוד טיפה. מה אתה מצפה לראות שם? ואני חושב שראינו השנה כמה כוכבים שיטפסו אל הקטגוריות המקצועיות בשנה הבאה. קודם כל החוקים מחייבים את זה, ושנית, יש שם אנשים עם כישרון. כן, יש שם אנשים עם כישרון וחבל שהם מתבקים לקטגוריה העממית לטעמי. אני חושב שבן אדם טופ 3 בעממית השנה שנסו בקצבים שמתאימים יותר מקצועית היו צריכים לבקש ולעבור הלאה, לאתגר את עצמם. בסך הכל מדובר בעוד חצי שעה מרוץ, אנשים בוחרים להיות ראש לשואלים, נראה לי שחבל בשבילם. אבל שאתה עושה, אני לוקח בדיוק את מה שאתה אומר, ואני מסתכל על הזמנים ואני רואה את הזמנים שלהם בהשוואה לקטגוריות המקצועיות. הם לא יהיו זנב לאריות במקצועיות, הם יהיו איפשהו באמצע עם נטייה למעלה. לא, חלקם לא, חלקם לחלוטין יש פער במעבר. זה לפעמים קשה לעשות את המעבר. דיברנו על הצ'רקסים, אז הנה צ'רי ללגבץ עושה את זה עבורם, רן אזולאי ויוסי גוטמן יחד איתו על הפודיום. ובקטגוריה הזאת עדיין תומר מזור במקום הראשון, אם כי תומר, חייבים לומר, לא השתתף במרוץ הזה בגלל פציעה. כן, אני לא יודע מה מצבו ואם הוא יגיע היום למרוצים הבאים, וחבל יהיה כי הוא מנצח כל מרוץ השנה. רוני רגף בתוך ההקפה השביעית שלו ב-E1. וזהו בר נובה צעיר שגם הוא נאבק ולומד עוד משהו. ורונן מדיאל, תשמע, נותן כאן היום את מרוץ חייו. רונן מדיאל נתן מרוץ מדהים. בר הציק לו כל המרוץ, עקף אותו, הוא עקף חזרה, בר נפל, הוא עקף, רחב, מרוץ שקול, עגול, בלי טעויות. בגילו, עם כמה זמן שיש לו להתאמן, זה מדהים. יש לו את הזמן להתאמן ויש לו את הניצחון כאן במרוץ הזה. החליף את החליפה לנקייה ולבנה, אבל המגפיים מספרות את הסיפור. רונן מדיאל, עוד ניצחון אחד, זה מביא אותו למקום השלישי בליגה, בפיגור של 30 נקודות בלבד מאופר קלגרד. האליפות לא סגורה כאן. נלך אל הסניורים, שם אנחנו פוגשים את גלעד קדשי. הנה הוא גלעד קדשי. מקבל את סימון שהמרוץ שלו כבר הסתיים. ירון יוליוסבורגר, עונה יוצאת מן הכלל עבור ירון. ירון התחיל לרכב בגיל מאוחר ויש לו הרבה כישרון, הרבה יכולת מנטלית, לא מעניין אותו שום דבר, הוא המשיך לרכב. במרוץ הזה, אחרי שנגמר המרוץ, המשיך לעשות עוד הקפה. בדיוק, הזמן נגמר והוא המשיך לעשות עוד הקפה, אבל מי שסיים שם במקום הראשון ומסמן שהכל בסדר זהו נדב לוגסי. לוגסי עם עוד פודיום אחד, אני לא יודע איך זה שם אותו בליגה, אנחנו תכף נראה. ירון יוליוסבורגר סיים שם יחד איתו, שני הירונים, אבל הנה, בדירוג המצטבר, למרות הניצחון הזה,
נדב לוגסי עדיין לא שם, אבל יש עוד שני מרוצים עד לסיום העונה. ההקפה השמינית, אנחנו עם אייל אייזנברג. אייל הוא סיפור נפלא. התחיל את העונה הזאת עם פציעה, או בעצם עם משך פציעה מהעונה הקודמת, אבל הבחור לא מוותר. לא מוותר, מתאמן, בא לאימונים, בא למרוצים, ותראה, זה משתלם. אוריה כרמלי בינתיים לא מוצא את הנוסחה. האם אוריה באמת כבר סופר את הזמן כדי להגיע לסניורים? לא, אוריה... או שזה רק מהפה ולא אל הפועל? לא, אתה תראה אותה שם עוד שנים, נלחם, מנסה לקחת אליפויות. איזה סניורים? אוקיי, הוא סיפר לי, אתה יודע, אני בן 37, אני כבר מתחיל להריח את האגזוז של הסניורים וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי, אוריה כרמלי, עוד נראה אותו בהמשך. ראינו את זיו כרמי. הנה הוא כאן באופנוע מספר 103. תשמע, פעם שנייה כבר. מה הפעם צריך לסדר לו קרובי? לא, פחות הוא עקבי, זה עוד פעם על צד שמאל, זה לא נורא. אוקיי. ממנו אנחנו עוברים אל אופרי שטראוס במקצועית E2, ואופרי רוכב נפלא, אם כי תחושת הבטן הוא שהוא הגיע לאיזושהי תקרת זכוכית. חסר שם עוד משהו כדי להתקדם עוד מדרגה ובאמת להתחיל לאיים על יונתן לוי ועל האיש הזה נתנאל זיו, שעדיין לא אמרנו עליו מילה, אבל גם הוא חוזר בגדול. הם שני רוכבים מאוד מוכשרים, אני כבר לא יודע מה צריך לעשות שנפס את התקרת זכוכית להגיע ליוני. אני מדבר עם יוני מדי פעם, להתאמן יותר מדי הוא לא ממש, והחבר'ה האלה כן. אני מקווה שמישהו יתחיל להתקרב, כי זה נהיה משעמם. אבל אותו תהיה בטוח, זה לא משעמם. יונתן לוי עם הסגנון הנפלא שלו, לראות אותו רוכב זה לא משעמם, זה לא טוב. כן. פשוט רכיבה נפלאה של יונתן לוי, וכמו שאמרנו קודם, הוא לא מוריד את הרגל באופנוע. זה אירוע נדיר שאתה רואה את יונתן לוי שם את הטוסיק על המושב של האופנוע. זה בדרך כלל לא קורה. מקצועית E3, המאבק שם נמשך. תומר שמש, גיל קינן, איפה הדר עציוני? הנה הדר עציוני. אנחנו מגיעים אל המאני טיים של המרוץ הזה. הם עדיין לא נכנסים לתדלוק. עמדת התדלוק שם בצד ימין, המאבק ביניהם יימשך. אנחנו כבר בתוך ההקפה התשיעית. תומר שמש חולף, מבט אל השעון שהזמן הולך ואוזל, והדר עציוני מחליט ברגע הזה להיכנס ולעצור לתדלוק. כן, זה פחות או יותר מה שהכריע את המקום שני שלישי. תומר כבר היה הראשון, וההבדל בין אופנוע של גיל לבין הדר הוא 3 ליטר דלק במכל. והנה רואים את גיל ממשיך, הדר שם מתעסק עם הדלק עדיין. כן, מנדנד את הראש, לא מרוצה. גיל קינן חלף כבר שם ועבר דרך שער מדידת הזמנים, ולכן חילופי מקומות כאן, והדר עציוני עכשיו פורץ. יש לו רק, תראה, כל מי שעובר בשניות האלה עד עכשיו עוד יכול לעשות עוד הקפה, אבל בעצם כאן הזמן הרשמי נגמר. הם ימשיכו להיאבק ביניהם עד לסיום, אנחנו נראה איך זה יסתיים. זה כנראה יהיה קרוב מאוד. אני מבחינתי פשוט מרגיש שהאופנוע ה-250 הכתום מתאים לי בצורה יוצאת דופן. אני מרגיש שהאופנוע לא גדול עליי, יושב עליי טוב, אני לא מפחד לנסוע מהר, לנסוע את המהירויות האלה, לעמוד בקצב עם כל הרוכבים הכי מהירים. בינתיים זה מה שאני מרגיש הכי נוח איתו. הייתה לי מטרה לנסות להגיע לנאטי. בזמן הזה שניסיתי להגיע אליו עשיתי כמה טעויות, נפלתי, הייתה לי נפילה נורא לא נעימה. הורדתי קצת קצב, שאמרתי על יחס כזה, יחס מהיר, רכיבה זורמת. בבקשה, בואו לאנשים שלכם. ובמקום הראשון על הפודיום פעם נוספת זיו כרמי, אוריה כרמלי ואייל אייזנברג, עם פודיום חשוב מאוד שם להמשך בצד ימין. איך נראית טבלת הליגה? סגור או לא סגור? יש עוד 2 מרוצים, הכל יכול להיות, שום דבר לא סגור. אוקיי, אז אנחנו נשאיר את העניינים פתוחים לשני המרוצים הבאים ונלך לקטגוריה E2, שם אנחנו מוצאים את אופרי שטראוס שמדורג במקום השלישי. עוד מרוץ סולידי וטוב לאופרי, לפניו נתנאל זיו, ושמעת את זיו כרמי שאומר רציתי להגיע לזמנים שלו, הוא רצה אבל לא ממש הצליח. יש תחרות פנימית טובה בין שתי הרוכבים.